שאלה שנייה אחת להתחלה, כדי קצת לדעת עד כמה אתם מחוברים לנושא. כמה אנשים פה ראו בשנים האחרונות, בית הקלפים, הבית הלבן, סקנדל, אחת מהתוכניות האלה על וושינגטון? לא המון. מה אתם עושים? אתם לא רואים טלוויזיה? רואים תיאטרון. כמה מכם, ממי שהצביע, ראה את זה, תהיו כנים אבל, ואמר, יכולתי להיות שם, אני רוצה להיות כזה. יש פה כאלה? אז אני הייתי כזאת, כל החיים שלי ידעתי שאני רוצה לעבוד בממשלה או במגזר הציבורי. כשהייתי ילדה הייתי שולחת מכתבים לפוליטיקאים, שלחתי כל המכתבים לביבי, הסברתי לו מה הוא צריך לעשות בקדנציה הראשונה לשנה שלו, ושלחתי מכתב לאמנון שחק כשמסביר לו למה הוא צריך להקים מפלגה, וידעתי שזה מה שאני רוצה לעשות, למרות שעשיתי בגרות בכימיה וזה לא כל כך סייע לי בחיים. אבל החיים גלגלו אותי אחרת, גם ראיתי את התוכניות האלה וידעתי שזה מה שאני צריכה להיות, אבל החיים גלגלו אותי אחרת. התחלתי פה ללמוד באוניברסיטה בשנת 2003 והכרתי כמה חברים באוניברסיטה, ויחד החלטנו להקים את עמותת רוח חדשה, ונשאבתי לגמרי לענייני ירושלים, התאהבתי בזה לגמרי, וזה מה שעשיתי בברוטו, כולל כל מיני דברים מסביב, בערך 14 שנה, והייתי מנכ"לית 10 שנים כשהוא הציג. אבל כל הזמן ניכר לי העניין הזה של אני רוצה להיות איפה שבאמת מקבלים החלטות על דברים חשובים באמת. אז חשבתי שזה מה שחשוב באמת, ושירושלים זה רק, לא יודעת, זה משהו בדרך. ולאורך השנים בדקתי מדי פעם דברים, אבל גם הייתי נורא נורא שקועה פה, ובדיוק לפני שנה ישבתי בשבת אחר הצהריים אצל חבר טוב שלי מזה הרבה שנים, שהוא גם מנכ"ל משרד האוצר, וכזה מפגש חברי, והוא ניסיתי לשכנע אותו לקחת איזה מישהו להיות ראש המטה שלו, כי הוא חיפש איזה חבר שעובד במשרד האוצר, ניסיתי לשווק לו אותו, ואז הוא אומר, תגידי, למה שלא תבואי לעשות את זה? את כל הזמן אומרת שאת רוצה לעבוד בממשלה, במגזר הציבורי, כאילו בואי תעשי את זה. אמרתי לו, לא יודעת, זה קטן עליי, וגם לא יודעת אם בא לי לעזוב, והוא אמר, קחי יומיים שלושה תחשבי על זה. וככל שחשבתי על זה, התאהבתי יותר ויותר ברעיון, רציתי נורא להיות במקום הזה שכותבים עליו בעיתונים, ולהיות במרכז העניינים. ובאמת הייתי נורא נלהבת והחלטתי לעשות את זה, ועזבתי את רוח חדשה אחרי הרבה מאוד שנים, וזה היה לי מאוד קשה. וכפי שהוא אמר, התחלתי שלשום לעבוד כמנכ"לית תיאטרון החאן, מה שאומר שהצלחה גדולה זה לא היה, ובאתי לדבר על זה, וזה קשה לי, כי זה חוץ מבעלי ומשפחה קרובה וזה, אני לא כל כך, כאילו לא כל כך היה בא לי לקרוא לזה כישלון, אבל ככל שעוברים הימים אני מבינה שזה מה שזה היה. והדבר שהכי שכנע אותי סופית שזאת הייתה החלטה נכונה לעזוב, ותכף אני אספר למה, נכנסתי לפני יומיים לתיאטרון החאן ויצאתי בשמונה בערב ואמרתי לבעלי, אני מרגישה כאילו אני דג שהחזירו אותו למים אחרי שהוא היה שנה ביבשה ולא מצא את עצמו. אז כאילו, כנראה שאני בכיוון הנכון. למה זה כישלון? אני חושבת שאני אדם עם יכולות ויש לי ניסיון לא מועט באיך להזיז דברים ואיך ליזום דברים ולהפוך אותם למציאות, ועשיתי באמת לא מעט וניהלתי אנשים וכאילו זה היה מתבקש שאני אביא את כל הדברים האלה לתוך הממשלה, שבגדול עוד בהגדרה שלה מנסה לעשות את החיים שלנו ליותר טובים, וגם רוב האנשים שנמצאים שם באמת זה מה שהם רוצים לעשות, וחשוב לי להגיד את זה. איכשהו המפגש הזה לא עבד טוב, המפגש הזה בין היכולות והמוטיבציה המאוד גדולה שלי לתקן את העולם, אני יודעת שזה נשמע קלישאתי וציני, אני באמת מאמינה שאני כזאת. המפגש בין זה לבין המציאות, והמציאות שם היא הרבה מאוד פרטים קטנים, היא יועץ משפטי שאוהב לתקוע דברים, ובירוקרטיות, ונהלים, וזה שאי אפשר לפטר, וכל הדברים האלה שתמיד אומרים על הממשלה. המפגש הזה לא עלה יפה, בוא נגיד ככה. ואני יודעת שרוב האנשים יגידו, כאילו, מה את מתבכיינת? עשית איזה שניים, שלושה דברים בחיים. כאילו, אוקיי, תתמודדי, יועץ משפטי אוהב לתקוע דברים, תלמדי איך לעקוב. וזה לא כל כך פשוט, ואני אמקד את זה בסיפור מאוד קטן, כי אמרו לי להיות קונקרטית, ונראה לי שזה רעיון טוב. בסיפור קטן של משהו שניסיתי לעשות בממשלה, ונכשלתי בו, וזה היה מבחינתי, נראה לי, תחילת הקץ.
מילה על מבנה משרד האוצר שהוא חלק מהבעיה, יש מנכ״ל שאיתו עבדתי, יש עוד 8 אנשים שמוגדרים כראשי אגפים, הממונה על אגף התקציבים, הממונה על אגף השכר, הממונה על שוק ההון וכן הלאה, והם מוגדרים בדבר המוזר שנקרא מוקבל מנכ״ל. מה זה מוקבל מנכ״ל? זה אומר שהם לא כפופים למנכ״ל, ולמעשה במשרד יש 9 מנכ״לים. וזה, לא יודעת, כמה מכם עובדים במגזר הפרטי, אני לא עשיתי את זה, אבל דיברתי עם הרבה אנשים שעובדים, אין דבר כזה, גם לא בעמותות. אבל, תוך הניסיון לעשות סדר, יש פורום של כל הנהלת משרד האוצר שמתכנסת פעם בשבוע, וברברת בגדול, זה מה שהיה עד שהגעתי. ואני באתי לשי המנכ״ל ואמרתי לו, תגיד, יש תוכנית אסטרטגית למשרד האוצר? כאילו, לפי מה מחליטים איך עושים מה עושים? הוא אומר לי, לא ממש. כאילו, יש, כל אגף עושה איזה פעם בשנה, צריך להגיש למשרד ראש הממשלה תוכנית עבודה, אז בונים איזה משהו, אבל אין ממש... עכשיו, בכל גוף רגיל, לא יודעת כמה מכם מכירים, ואני לא כל כך עשיתי את זה בשנים הראשונות של רוח חדשה, כי אני יותר אדם שאוהב לעשות, פחות אוהבת לתכנן, אבל למדתי שאי אפשר להצליח בלי זה. אתה מסמן מה אתה רוצה לעשות, כאילו, מה אתה רוצה להשיג? ואחר כך אתה מתרגם את זה לתוצאות שאפשר למדוד אותן. ואז אתה מתרגם את זה לפעולות שאני רוצה לעשות בשביל להשיג את התוצאות. ואז אתה מתרגם את זה לתקציב ולאיזה כוח אדם אני צריך, וככה עובד כל ארגון שמצליח להזיז דברים. למעט ממשלת ישראל על, לא יודעת, עשרות אלפי עובדיה. למה? כי... למה למדוד תוצאות אם אני נשאר בתפקיד בכל מקרה? ויש לי מלא סיפורים על מסעים ומתנים עם עובדי רשות המיסים למשל, שאמרו שבשביל להכניס טכנולוגיה לעבודה שלהם, הם צריכים לקבל תוספת שכר, כי הם צריכים ללמוד להשתמש במחשב, אז זה לא חלק מהעבודה שלהם. וכשאתה עובד בסביבה כזו, אז באמת להיות מוכוון תוצאות זה דבר נורא קשה. ובכל זאת, שי, המנכ״ל שלי עבד הרבה שנים חברה לייעוץ אסטרטגי ומאוד בא מהעולם הזה, ואמר יאללה בוא ניכנס בזה ברבק. ואספנו את הנהלת משרד האוצר, ומדי שבוע הכנתי ישיבות שמיועדות לבנות חזון למשרד האוצר, ומטרות על, ומטרות מפורטות, ולראות איך הדברים שמשרד האוצר עושה נובעים מהמטרות שאנחנו רוצים להשיג. נעצרנו בשלב המטרות העל, שזה גם יפה שהם הסכימו לבלות בערך שעתיים לכתוב חזון, באמת, אני אומרת זה לא בציניות, והגדרנו מטרות על, ובשלב הזה זה נעצר. השלב אחרי זה היה שכל ראש אגף היה צריך לבוא ולהציג את היעדים שלו ואיפה, וסטטוס של היעדים שלו ואיפה הוא עומד, ובשלב הזה התחילו פתאום הממונה על שוק ההון, יש לה כנס ולראש מטה הדיור, יש דיון קריטי בכנסת שהוא לא עוזב, והישיבות פשוט התבטלו אחת אחרי השנייה. חייבת להגיד גם המנכ״ל שלי, שהוא באמת חבר מאוד טוב שלי עד היום, גם ביטל לי אלו ישיבות, והרבה פעמים דברים התבטלו כי היו דברים דחופים, כי יש מיכל אמוניה שצריך לפנות, כי אף אחד לא התעסק בזמן, למרות שבית המשפט אמר, אני לא אתן לכם להמשיך להחזיק אמוניה, חיכו עד הדקה ה-90, ואז שהגיע הדקה ה-90, חיכו עד הדקה ה-91, ואחרי שבית המשפט, וזה היה פשוט הרבה בעיתונות, זאת אומרת שאתם מכירים, הורה לפנות את מיכל האמוניה, פתאום ישבו לתכנן איך יביאו אמוניה למדינת ישראל. אז תמיד היו דברים כאלה, והרגשתי שזה תמיד גורם לתהליך המאוד חשוב בעיניי לא להתקדם. והרגשתי תחושת כישלון עצומה מכמה סיבות. אחד, כי הרגשתי שבניגוד להרבה דברים אחרים שעושים במשרד האוצר, זה באמת חשוב. כאילו אמרתי, אם נצליח לבנות באמת אסטרטגיה, ושכל הדברים שעושה משרד האוצר ינבעו מאיזושהי חשיבת על, על איך הופכים את החיים במדינת ישראל ליותר טובים, אז באמת תרמתי משהו. ופעם שנייה, כי התעסקתי בהרבה דברים בתפקיד שלי, שאני לא מבינה בהם כלום, ודווקא בזה הבנתי והרגשתי ש... אני באמת יכולה להביא ערך נוסף, וזה נכשל, ובאמת באיזשהו שלב פשוט הפסקתי, כאילו התבטלו ישיבות ואמרתי יאללה, אני נלחמת על זה. וזה היה אחד הדברים המרכזיים שהובילו אותי לעזוב. באמת היה לי גם מזל מטורף שהתפנה תפקיד בתיאטרון החאן, וזה היה חלום שלי הרבה שנים, וכאילו זה מאוד האיץ את העזיבה. אבל אני רוצה להגיד משהו אחד כמסר מהדבר הזה. כי הרבה אנשים אמרו לי, מה, אבל את פייטרית, ותמיד אמרו על זה שאני, אם אני סוגרים לי את הדלת, אני נכנס מהחלון, ואם אני סוגרים לי את החלון, אני נכנס מהחלון הקטן בקצה של השירותים. ופתאום כאילו ויתרתי נורא מהר, וזה היה לי מאוד קשה עם זה, מיוחד כי עזבתי תפקיד טוב בשביל זה, ורציתי הרבה מאוד שנים להגיע לממשלה. ויש לי מסקנה אחת להגיד,
כשזה לא מתאים, זה בסדר. ובאמת אני חושבת שכולנו נמצאים בסיטואציות האלה הרבה פעמים בחיים. אני חושבת שצריך לדעת לעשות ההבחנה בין מאתגר, שזו מילה שהרבה פעמים אוהבים להשתמש בה, לבין פשוט לא מתאים. וביום שהבנתי את ההבחנה הזאת, וזה לא קצת מאתגר, אלא שזה באמת לא מתאים, הודעתי שאני עוזבת. אני מאוד מאושרת מאז יום ראשון, אז אני חושבת שזו הייתה החלטה נכונה. חשוב לי להגיד, אני לא נגד לעבוד בממשלה, אבל אני חושבת שלאנשים שבאים מבחוץ והם עם רוח יזמית מאוד גדולה, וזה מה שמניע אותם, והם רוצים להמשיך להיות יזמים, לא בטוחה שזה המקום שלנו את המציאות. זהו, תודה רבה. תודה רבה רבה על השיתוף. בואי נתקדם לאמצע. איפה שאורי פינק אמר. יצא למה מקרן? בואי לפה. טוב, יש לנו זמן לשאלות מהקהל. קדימה, חברים. טוב, אז אני אשאל שאלה. אני לא יודעת מה קורה איתכם. אתם בישנים היום במיוחד. אני אשאל בנוגע למה שדיברת עכשיו, באמת בסוף יש הרבה נקודות דמיון בין המגזר החברתי למגזר הציבורי, כי אנשים באמת... אין כלום, זה מה שגילי, רגע, אני... אין הרבה. אז אולי גם מתבונן מהצד, כאילו אני גם באה מעולם של עמותות במגזר החברתי, זה נראה כאילו אנשים כן באים ממקום של ערכים ולעשות את המקום הזה ליותר טוב. אז מה באמת הנקודות שוני הבולטות בין ה... תראי, זה נכון מה שאמרת חלקית, פגשתי בממשלה ובעיקר במשרד האוצר אנשים מאוד טובים, שגם ציונות ורוצים לשנות את העולם. יש משהו במערכת הזו, והרבה מזה בגלל שאנשים נמצאים שם בדרך כלל הרבה מאוד שנים, ומשהו ב-DNA של המערכת הזאת עוסק תמיד באיך לשמר את הקיים, אולי לעשות קצת תיקונים. אין את התפיסה הבסיסית שקיימת, לא בכל עמותה, אבל אני מאוד לקחת, כאילו, זה היה התורה שלי בלנהלת רוח חדשה, זה שאם יותר מדי נוח והדברים על מי מנוחות, זה אומר שזה לא בסדר וצריך לעשות אותו בלגן. כי אחרת לא קורה שינוי חברתי. זאת אומרת, אם אני לא מדברת על משרד הממשלה שנותנים שירותים, מדברת על משרד האוצר באמת מיועד לשפר את חיינו פה. אז אני לא חושבת שיש אנשים פחות טובים, יש גם חרות, יש הרבה רוע, אבל בעיקר יש שם DNA שהוא ממש מדכא יזמות. אני ממש בהתחלה הרגשתי שאני באה עם רעיונות וכל מיני זה, ואמרו לי, ניסו, זה לא ילך, אי אפשר, יש חוזה כזה, יש איזה, אי אפשר. תמיד יש תשובות כאלה על למה אי אפשר. בזה זה מאוד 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 שונה מהמגזר החברתי. הנה, עכשיו יש שאלות. כן. שאלה ממש טובה. יש הבדל תהומי, יש כמובן חולי המגזר הציבורי, גם בשלטון מקומי, לאו דווקא עיריית. כן, הוא שאל למה לא ללכת לירושלים, למגזר המוניציפלי, אלא ישר ללכת לארצי. אז א', אני לא אתייחס ספציפית לעיריית ירושלים. באופן כללי, יש דמיון מסוים בין השלטון המוניציפלי לבין השלטון הכללי, הממשלה, מבחינת חולי המגזר הציבורי, אבל יש הבדל מאוד גדול. המשילות של ראש עיר היא לא דומה למשילות אפילו של ראש הממשלה, זאת אומרת, הוא דיקטטור הרבה יותר גדול, אני אומרת את זה במובן חיובי, וכל המערכת נבנית אל מול זה, הרבה יותר קל להזיז דברים. עבדתי המון המון עם עיריית ירושלים, ואת החוויה שלי מהקצב וגם בוא נגיד, מידת הקשר בין הערכיות לבין הפעולות, זה היה הרבה יותר חזק מאשר מהממשלה. אני כן מאוד מאוד מאמינה בשלטון מקומי, ולגמרי רואה את עצמי עושה תפקיד כזה, זאת אומרת, לא פוליטי, אבל לעבוד בתוך שלטון מקומי, לא רואה את עצמי חוזרת מהממשלה, אני מתקן. אז כן, אני חושבת שיש הבדל. אני אתן קצת מהסוף, כן. אתה. אולי הבעיה הייתה שהלכת לתפקיד אדמיניסטרטיבי ולא פוליטי. אם מגיע שר שהוא יזם, אז יש לו, כמו שאת אומרת, הרבה יותר משילות, והוא יכול לעשות מה שהשר רוצה לעשות. ממש לא. לא? זאת אומרת, הייתי בפוזיציה, אמנם הייתי ראש מטה ואני לא הייתי מנכ"ל בעצמי, אבל הייתה שם סיטואציה מאוד מאוד מיוחדת. אני לא הייתי הולכת להיות ראש מטה של מנכ"ל אחר, כי זה באמת היה קטן עליי, אני לא מזלזלת בכלל, אבל... זה היה סיטואציה מיוחדת, גם הכרתי את המנכ״ל מאוד טוב, היה לנו יחסי אמון מאוד גבוהים, וגם
הוא היה ממש יד ימינו של השר, ולמעשה כחלון מתעסק בעיקר בנושא הדיור ובעוד קצת דברים, וכמובן בפוליטיקה, אבל כל יתר העניינים הם לגמרי אוטוריטה של המנכ״ל, ולכן מהבחינה הזאת יש לו לגמרי, זאת אומרת, השר היה בהרבה דברים חותמת גומי, אני אומרת את זה לא כאיזה חשיפת איזה, הוא שמח על המנכ״ל, המנכ״ל התקן אותו, כי לא היה יחסים מאוד טובים. אז זה לא, לא, אין הבדל מהבחינה הזאת, זה לא, לא זה מה ששינה. יש באמת תופעת שלטון הפקידות שמדברים עליה הרבה, היא מאוד קשה, בסוף השר יכול לרצות משהו, והיועץ המשפטי בא ואומר לו, לא אכפת, אני חושב אחרת וזה מה שיהיה. וזה בעיה מאוד גדולה. אני למשל, החוק הזה שמדברים על היועצים המשפטיים, וכאילו זה חוק שהוא מושחת, ויש שם זה הרבה בעיתונים, אני חושבת שצודקים ב-100%, השר צריך להיות מסוגל לקחת יועץ משפטי ולפטר יועץ משפטי אם הוא לא משרת אותו. ואם השר מושחת, צריך להעיף אותו, אבל הסיטואציה שבאה ליועץ משפטי, יש כיום הכי הרבה כוח בתוך משרד. לא סביר בעיניי. שאלה אחרונה. כן. סגל, אבל ככה, זה שחיתות. כן, איזה שחיתות. אנשים שהם מאוד יזמים, שהם לא כדי ללכת שם. אני חושבת שאת כל מלאי... זה הכל נכנת וידאו. כמה שיותר אנשים יזמים יהיו שם, כי זה יכול עוד כמה שנים לראות את זה. אני נורא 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 מסכימה איתך בתיאוריה. אני, ולכן הלכתי לעבוד במגזר הציבורי, כי הכרתי גם הרבה אנשים שהלכו לעבוד שם. תראה, גם עוד פעם, לא הייתי בפוזיציה של מנכ״ל, וזה קצת שונה, אבל איכשהו... אני גם באמת הרגשתי איך המוח שלי בשנה הזאת מתנוון. באמת, אני הגעתי לתיאטרון החאן, לקח לי אומנם רק יום, אבל ביום הראשון עוד הייתי קצת מין זומבי כזה, שמחכה שהדברים קצת יקרו מעצמם. ביום, מגזר הציבורי, אמר לי את זה צביקה האוזר, שהיה מזכיר הממשלה, נפגשתי איתו כמה ימים אחרי שנכנסתי לתפקיד, קצת לשאול מה אני צריכה לעשות. כאילו, מה... הוא אמר, שמי, מגזר הציבורי זה מין רכבת כזאת שדוהרת לשום מקום בגדול, אבל אנשים עולים ויורדים, את יכולה לעלות בתחנה, לרדת בתחנה, זה ימשיך גם איתך ובלעדייך. וזאת חוויה נורא קשה, שדברים קורים איתך ובלעדיך, כי יש המון אנשים שמתעסקים באותו נושא. ואז זה פשוט, לי זה גרם לניוון. ואני ראיתי איך נכנסתי למקום שאומנם, עוד פעם, אני גם בפוזיציה של מנכ״ל בו, זה שונה, אבל גם זה לא רק. גם הייתי נכנסת לתפקיד אחר. פתאום הגלגלים שלי חזרו לעבוד, ואני יוזמת, ואני אקטיבית, וככה הייתי כל החיים. אז אני לא יודעת מה להגיד, אני מסכימה איתך, אבל עובדה שזאת לא הייתה החוויה שלי, ומאוד ניסיתי, זאת אומרת, זה לא שהייתי, באתי להיות חפשי. טוב, בלישבע, אז משרד חדש, יש עכשיו גם כוס חדשה למשרד, שתזכיר לך תמיד את הפאק-אפ הגדול שלך. תודה רבה.